אפילו בגץ אמר במפורש שהם נמצאים במקום כבני רשות, המדינה העבירה אותם לשם אחרי שגירשו אותם בשנות ה-50, והעובדה שעכשיו מתכננים יישוב יהודי, יישוב חירן באותו מקום, אומרת שיש אפשרות טכנונית להקים יישוב. אז אם הם בני רשות, ואם יש אפשרות טכנונית להקים יישוב, אז מדוע מגרשים אותם? הסיבה היחידה שמגרשים אותם, כי מגרשים תושבים ערבים ומביאים תושבים יהודים במקום. אני יכולה לגור עם כל אחד, גם אותנו, אנחנו ביקשנו את זה, שאנחנו למה לא נהיה שכנים? למה שכל הזמן אנחנו צריכים לחיות בערים נפרדים, בכפרים נפרדים? איך אנחנו נהיה אוכלוסייה אחת ומשולבת אם אנחנו כל הזמן נהיה הנתק כזה? תושבי עתיר ואום אל-חירן הרי הגיעו למקום הזה כי המדינה שלחה אותם לשם בתחילת שנות ה-50. היא בעצם גרשה אותם מהאדמות המקוריות שלהם והביאה אותם לשם. עכשיו, אחרי הרבה שנים, שהם התבססו שם, הקימו בתים, התחילו חיים. עכשיו באים ואומרים להם, רגע, רגע, מי אתם? מה פתאום הגעתם לפה? תלכו מכאן, אנחנו רוצים להקים במקום אום אל-חירן יישוב חדש, יפה, אקולוגי, שנקרא בשם חירן. יש רק הבדל אחד, אתם לא תוכלו לגור כאן, ביישוב החדש והיפה והאקולוגי הזה.